הרבה יותר נוח להיות בצד של האפרטייד ולהגיד, זה בכלל לא אפרטייד, זה מדינה דמוקרטית היחידה במזרח התיכון, אנחנו בסדר גמור, כולם לא בסדר. הרבה יותר נוח לחיות ככה. אתם רוצים שהעולם יגיד שאתם חברה צודקת? אתם רוצים להגיד שהעולם יגיד אתם שייכים לחברה המתקדמת? אז קודם כל תפסיקו לשדוד, תפסיקו לסלק, תפסיקו לגרש. אבל זה לא מספיק. בואו נחלק מחדש את המשאבים. את התקציב המשותף צריך לחלק מחדש. את הבעלות על האדמה צריך לחלק מחדש. אתה שואל אם זה אוטופי? בוודאי שזה אוטופי. בוודאי שזה אוטופי. אתה חושב שהמשוגע הזה שישב בווינה ואמר פלסטיני שלי הוא לא היה אוטופי?